היום יש לנו אורחים מפיקוד העורף שיבואו להסביר לנו איך מתנהגים בעת מלחמה עם העמלקים, השם יקום דמם, ומה הנועל בעת התקפת טילים על ישראל ובית הספר. תקשיבו טוב טוב, כי בניגוד לכל מה שאתם לומדים פה, זה חשוב. בבקשה, חיילת, חייל, קדימה. שלום לכולם, אני שובל. תודה, אור. שלום לכולם, אני שובל. ואני נועם, בלי וב. ואנחנו משרתים בפיקוד העורף. התפקיד שלנו זה לבוא למוסדות חינוך ולהסביר לתלמידים ולמורים מה אנחנו עושים במקרה חירום של אזעקת אמת. שובל. תודה רבה, נועם. במקרה של אזעקת אמת יש לכם טווח התגוננות, שזה הזמן מרגע יישמע האזעקה ועד הרגע שהטיל פוגע. מישהו יודע מה צריך לעשות בזמן הזה? כן? להתחבא מתחת לשולחן? לא. אבל הייתם פה לפני שבוע ואמרתם שצריך להתחבא מתחת לשולחן. לא, זה במקרה של רעידת אדמה. מישהו אחר? כן. צריך לטפס למקום גבוה. לא. אבל הייתם פה לפני שבועיים ואמרתם שצריך לטפס למקום גבוה. זה במקרה של צונאמי. אנחנו מדברים על התקפת טילים. עוד מישהו? כן, כן. צריך לפצוע חסה או לפתוח מטריה. לא, זה גשם. כן. צריך להיות מוקף במקום מלא במים כי הם לא יודעים לשחות. לא, זה בהתקפת זומבים. צריך ללכת רק באור יום. כי הם לא יכולים לסבול שמש. לא, זה ערפדים. צריך למצוא דרך לתקשר איתם. עם הטילים. כן, כן, ככה נוכל לדעת עם פניהם לשלום. לא, זה חייזרים. אז אם רגע נסכם את כל מה שנאמר עד עכשיו, אתם אמרתם דברים שהם או מטומטמים או לא הגיוניים בכלל. נכון, אנחנו מדברים על מקרה הגיוני שבו טילים, שזה בעצם חתיכות מתכת גדולות, נופלות עליכם מהשמיים. שובל. תודה רבה, נועם. במקרה כזה אתם צריכים להגיע למרחב מוגן. המרחב המוגן הוא הממד או המקלט שהכי קרוב אליכם באותו רגע. נועם? נכון, שובל, וזה מאוד חשוב שאתם שומעים אזעקה לעשות את זה כמה שיותר מהר. נכון מאוד, נועם, אבל לא להילחץ ולא לרוץ. בדיוק, שובל, אבל גם לא ללכת לאט, לכו מהר. נכון מאוד, אפשר אפילו ריצה קלה. אבל ברגוע, שובל, כי יש לכם המון המון זמן. נכון מאוד, נועם, יש לכם 60 שניות מלאות. שזה בסך הכל דקה. אז פשוט תעשו את זה כמה שיותר מהר. אבל לאט וברגוע. ומהר ובריצה. כן? היי, יש לי בעיות קשב וריכוז, ויש לי הארכת זמן. איך אני מראה את זה לטיל? אנחנו נעביר לו. אנחנו נעביר לו את זה. עוד מישהו? כן.